הראשונה שקוראים לי מהשמיים, אבל זה מוקדם עוד! אף פעם לא דיברו איתי מלמעלה. וואלה, מהעליונים. זה הרבה יותר גדול, יכול להכיל שתי אנשים מבחינת משקל. זה מצנח של סטודנט, בן אדם בא ללמוד לצנוח לבד, אוקיי, לא חוויה חד פעמית כזאת שאנחנו לוקחים, בעצם נוסע עלינו, רוצה ללמוד לצנוח לבד, עושה קורס, נותנים לו את המצנח הזה. זה מצנח קצת יותר גדול מהמצנחים הספורטיביים הקטנים שאתה כבר יודע לצנוח. כמה צניחות יש לך? 7,000 פלוס. אני קטונתי, יש כאן אנשים. המצנח הראשי שלנו נמצא פה למטה, אוקיי? והמצנח הרזרבי נמצא פה למעלה. זה בעצם שתי תיקים עם שתי מצנחים.
אם אנחנו פותחים את הראשי ויש את הקלה, אז יש לנו רזרבי. הרזרבי, יש לנו פה בחור בשם שלומי, הוא נקרא, הוא מאסטר ריגר, הוא אחד האנשים הידועים בעולם בתחום הזה של הרזרבי. אז אנחנו לא דואגים. המצנח הראשי אנחנו מקפלים, או יש מקפלים שיכולים לקפל אותו עם מכשיר מסוים, זה ברומטר כזה, סוג של מחשב שמזהה מהירות נפילה ואם המצנח פתוח או לא. אם בעצם התעלפנו, יש לו גובה מסוים, כל מצנח זה שונה, בספורטיבי זה יתפתח בגובה יותר נמוך, כשאנחנו עם אנשים זה יתפתח קצת יותר גבוה, שיהיה לנו יותר זמן. הוא מזהה שאתה נופל, לא פותח מצנח בגובה שאתה צריך, הוא יורה לך את הרזרבי לבד. זה לא קורה, לא קרה פעם, אבל יצא לי לראות כמה פעמים שסייפרס ירה, המתקן הזה נקרא סייפרס. אתה לא רוצה להגיע למצב הזה, אבל זה מצב חירום, אבל אם זה קורה, טוב שזה קרה. של תכנון וייצור אווירונים, אז זה יקבל להיות שוליה, עזב את האווירון כמו שהוא, במצבו, ולימים הפך להיות מהנדס ראשי של דאגלס, ותכנן את מטוס הסקיוק מתחילתו ועד סופו, בערוב ימיו ראש צוות התיכון של ה-F-16 ב-GD, ואותו אד היינמן שהיה גדול מתכנני מטוסי הקרב בהיסטוריה,